שלום, אנחנו קוראים פרשת פרה אדומה, ואני שנה שלמה מחכה כל שנה, משנה לשנה לפרשה הזאת. למה אני מחכה? מה? לא קשור לדורנו. הסיבה היא, מכיוון שכתוב בהפטרה, וכך כתוב שולחן ערוך, קוראים אותה, גם בגלל ההפטרה שכתוב בה, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. אחרי שהקדוש ברוך הוא מקבץ אותנו מארבע קצוות, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, וזרקתי עליכם מים טהורים. ואחר כך כתוב, נתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, ואסירותי את לב אבן מבשרכם, נתתי לכם לב בשר. זו הסיבה שבגללה קוראים את פרשת פרה לפני פרשת החודש. כי אחרי הטהרה באה התחדשות. וזה כל אחד מרגיש. אתה יוצא מהמקווה, אתה מרגיש רענן, חדש, התחדשת, לב חדש. ולכן קוראים את זה ככה, וזה לא רק באופן פרטי, זה כלל ישראל. הקדוש ברוך הוא לוקח כלל ישראל בתוך איזה מקווה הרי כזה, אולי יותר. איך זה קורה? אז סיפר לי חבר שהוא רב היום, אבל גדל בבית טוב מאוד, אבל לא שומר מצוות כל כך. שומר הרבה מצוות, אבל לא את כולם. והוא סיפר לי איך הוא התחזק לעבוד את השם. אז הוא אומר, הוא פעם אחת נסע מאיזה מקום, הוא תשמע שירים בדרך, והוא ככה לוחץ על הכפתורים, מחפש איזו תחנה טובה, במקרה לחץ על כפתור, שהוא שומע שם שעה שידור של הרב אליהו, אבא עליו השלום, עשה לך רב. ושם, שואל אותו מישהו את הרב, הרב, הוא אומר לו, תראה, אני חזרתי בתשובה, ואני מגיע הבית הליל שבת, עושה קידוש, ואבא שלי מסתכל בטלוויזיה, רואה משהו. מה אני אעשה? איך אני אעשה? וזה... הרב אומר, תעשה את המצווה שמוטלת עליך. אמר לו, מה? תגיש לו פיצוחים. כיבוד אביהם. הוא ככה היה בזה, אמר, טוב, כבוד הרב, מה שאמרת. אומר הרב, החבר שלי, אומר, אני מיד מעביר תחנה, זה לא מתאים לי. אני שמעתי דברים אחרים על דתי. אבל זה נכנס כבר. אומר, וזה היה מים טהורים, שאני יושן איתם, קם איתם, מתעורר איתם, ובסוף אתה רואה איפה אני. ככה הקדוש ברוך הוא זורק לכל אחד מים טהורים, יהיה רצון שנזכה כולנו, ותהר ליבנו לעובדך באמת. אמן.